וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל, למור זה הדבר אשר ציווה אדוני, איש, כי עידו נהדר לאדוני, או הישב השבועה לאסור איסר על נפשו לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה, ואישה, כי תדור נדר לאדוני ועשרה איסר בבית אביה בנעוריה, ושמע אביה את נדרך ואסרך אשר עשרה על נפשך, ואחר ישלח אביה, וקמו כל נדריה וכל איסר אשר עשרה על נפשך יקום, ואם הני אביה אותך ביום שמרו כל נדריה ואסריה אשר עשרה על נפשך לא יקום, ואדוני יסלח לך כי הני אביה אותך, ואם היה תהיה לאיש ונדריה עליה או מבטא שפתיה אשר עשרה על נפשך, ושמע אישך ביום שמרו ואחר ישלח, וקמו נדריה ואסריה אשר עשרה על נפשך יקומו, ואם ביום שמוע אישך יני אותך ואפר את נדרך אשר עליה ואת מבטא שפתיה אשר עשרה על נפשך, ואדוני יסלח לך ונדר אלמנה וגרושה כל אשר עשרה על נפשך יקום עליה, ואם בית אישך נדרה או עשרה איסר על נפשך בשבועה, ושמע אישך וחריש לך לא הני אותך, וקמו כל נדריה וכל איסר אשר עשרה על נפשך יקום, ואם הפר יפר אותם אישך ביום שמרו כל מוצא שפתיה לנדריה, ולאיסר נפשך לא יקום אישך הפרם, ואדוני יסלח לך כל נדר וכל שבועת איסר לענות נפש אישך יקימנו ואישך יפרנו, ואם החרש יחריש לך אישך מיום אל יום, והקים את כל נדריה או את כל אסריה אשר עליה הקים אותם כי החריש לך ביום שמרו, ואם הפר יפר אותם אחרי שומעו ונשא את עוונך, אלה החוקים אשר ציווה אדוני את משה בן איש לאשתו, בן אב לביתו, בן עורי הבית אביה.